תושבי אשדוד ובעלי עסקים בעיר, הימים האלה הם ימים מורכבים עבור כולנו ולבעלי עסקים ועצמאים בכלל מתווספת גם הדאגה הכלכלית. בנושא ארנונה והקלות במיסוי, אנחנו כפופים אמנם להחלטות ממשלה, אך בכל מה שקשור לתחום שיקול הדעת העירוני, אני מבקש להודיע שנבוא לקראת התושבים ובעלי העסקים עד כמה שניתן ונעשה כל מאמץ להקל עליכם. לגבי עסקים, כבר בשבוע שעבר הודענו על ארכה לתשלום האנונה ואגרות עד הראשון במאי ונשמח לכל החלטת ממשלה שתאפשר לנו לסייע יותר. בנוסף, בעת הזו אנו משהיעים תהליכי אכיפה ועיקולים נגד חייבים, ממליצים לכם לנצל את הימים האלה כדי להגיע להסדר חוב נוח ומתחשב. אגף ההכנסות בעירייה ערוך לתת שירות קשוב ומבין בכל הנושאים שניתן לקבלו גם טלפונית וגם באופן מקוון. בנוגע לתשלומי הורים לחוגים, צהרונים ומעונות של החברה העירונית לתרבות, אנחנו נגבה תשלום רק בעבור המחצית הראשונה של מרץ. כך שעבור השבועיים הבאים ועבור חודש אפריל לא נחייב. ומי ששילם בהוראת קבע לצהרונים והמעונות יקבל החזר, ועבור החוגים יבוצע זיכוי. על כרטיסים למופעים שנרכשו להופעות במסגרת עירונית כלשהי, אנחנו ניתן החזר או זיכוי לפי הבחירה שלכם. וככל שאלו סוגיות נוספות, נעדכן אתכם, בכל מקרה נמשיך להיות כאן בשבילכם. ובהזדמנות הזאת, אנא הקפידו לפעול לפי הנחיות משרד הבריאות, תשמרו על עצמכם עם כללי התנהגות נכונה, משמעת עצמית ואחריות קהילתית, ובעזרת השם נצא מהמשבר בבריאות תוך שמירה ככל שניתן גם על החוסן הכלכלי.